אתה יכול להתקל בו בעולם הערבי, וכשאתה מסתכל היום על מה שמחולל דאעש, אייסיס, הם הכפילו את עצמם בפחות משנה. הם היום מתקרבים ל-40,000 מחבלים. אנחנו קוראים להם מחבלים, וכמובן קוראים לעצמם אחרת לגמרי. הנשק הכי משמעותי שלהם זה לא השלושה ביקים שהם השתלטו עכשיו בסוריה. זה לא הדבר שיפתור להם את הבעיות, לאיפה זה יסבך אותם. אם הייתי צריך לאחל להם משהו, הייתי מאחל להם שהם יהפכו להיות צבא סדיר. צבא סדיר, יש כללים ברורים. קל לתקוף מהאוויר, שדה תעופה, אתה יודע בדיוק, מטוסים לא ממריאים. אין להם מטוסים שמרים אנכים. צעד, מסלול, זה כבר סיפור אחר לגמרי. הנשק הכי משמעותי שהיום הם מחזיקים זה נשק ההתלהבות. ההתלהבות הזו היא מדבקת. זו הפעם הראשונה שהסונים מבינים שיש מישהו שלא עוסק ברמה של מדינות, אלא עוסק ברמה של חליפות. זה מישהו שלוקח את כל הסונים מתוך 1.5 מיליארד מוסלמים בעולם, 90% הם סונים. כל האזור שלנו, של 500 מיליון מוסלמים, 350 מיליון ערבים, זה כמעט כולם סונים. גם מתוך ה-500 מיליון, לבית איראן, שהיא רוב סוני, רוב שיעי, רוב השאר זה מדינות סוניות. ופתאום בפעם הראשונה הסונים מבינים שמישהו, מנהיג, כמו אבו בכר אל-בגדאדי, שמושך את הרוב הסוני למקום הטבעי שלו, לשלוט במדינות, או כמו שהם רואים, לשלוט בחליפות הסונית, שתחזור לחוקי השריעה של 2000 שנה לאחור, ולכן אנחנו קצת מתרגשים מעריפת הראשים, מסגילת הנשים. הם אפילו לא מבינים על מה אנחנו מתרגשים. באסלאם, המצווה המפורשת היא דין מוחמד בסייף. דת מוחמד נאכפת בכוח אחרת. הם אפילו לא מבינים מה ההתרגשות שלנו. ולכן הם מצליחים לייצר בעולם הערבי הרתעה, הייתי אומר הרתעה זה המספיק, הפחדה, מורה. תראו, את מוסול בעיראק הם כבשו כמעט מקרא. זה ממש מזכיר את הסיפורים של ג'יג'יס חאן, שהם ממש בהפחדה, הם פשוט היו מצליחים לכבוש שרים. אז נכון שהצבא העיראקי, הצבא החדש שהוקם בשנים האחרונות, התגלה כנמר של מיה. אבל ברור לחלוטין שהגוף הזה שנקרא דאעש, אייסיס או כל שם שלא ניתן לו, הגוף הזה יכול להיבלם רק במענה משולב קרקעי ואווירי עם הרבה מאוד מודיעין והרבה מאוד מודיעין שיושג מחקירות. המחשבה שאפשר יהיה לנצח גוף כזה בסדר גודל כזה שמתרבה יותר מהר מהאבולה רק בתקיפות אוויריות, איך לומר את זה בעדים ואוכל, אבל זה לא רציני. לשמוע שהבריטים שלחו שני מטוסים עם מטוס תדלוק בשביל לתקוף 10 מטרות של דאעש בעיראק, זה לא רציני, עם כל הכבוד. ולכן אני מניח שכשהתופעה הזאת תגיע לממדים שיתחילו להשליך על האזורים היותר רגישים, על המדינות המפרציות, יצרניות הנפט. כבר היום אגב דאעש מתחיל להיכנס לשוק הנפט, כסף יש לו לא מעט, הם שלטו בנק בעיראק, הצליחו לשים יד על הרבה מאוד כסף. ולכן אני מניח שכשהם יתחילו להשפיע על מדינות שלעולם חשוב מאוד לשמור עליהן, ואני אומר לעצמנו, גם על ירדן, כנראה שרק אז נתחיל לראות את הגיוס העולמי כדי להתמודד עם האיום הזה,
כי זה לא איום של מה בכך. אני לא זוכר מתי בפעם האחרונה, בוודאי לא במאה השנים האחרונות, היה מהלך שהצליח לשלב כל כך הרבה סונים כזרם דתי מרכזי, ולא רק כמדינות. כמה שאנחנו כישראלים צריכים להיות בנושא הזה מאוד זהירים. זה לא שאנחנו יכולים להרשות לעצמנו להוביל את המערכה נגד דאעש, גם אין שום סיבה שנעשה את זה. לפעמים אפילו זה נוח לעמוד מהצד ולהסתכל על מה שקורה שם. אבל כפי שאמרתי לכם, אסור לנו בשום פנים ואופן להסתכל על זה בשאננות. אפילו כשנסתכל על מצרים, שעברה שינוי כל כך משמעותי מבחינתנו, שלא לומר מבחינתה, תזכרו שכל הפירמידה המצרית עומדת היום על אדם אחד, עבד אל-פתאח א-סיסי, הנשיא. אם חס וחלילה הוא ייפגע, וניסו כבר פעמיים לפגוע בו, אף אחד לא יודע איזה מצרים אנחנו עלולים לקבל. איך זה ישליך הלאה? מה יקרה בלוב? לאן היא תתקדם? כי המדינה תתפרק לשבטים. איך זה ישפיע? לכן כשאנחנו מסתכלים על עצמנו, תראו, בעולם, כולנו מכירים, העולם אוהב מדינות גדולות שהן חזקות. והעולם אוהב לרחם ולתת סימפתיה למדינות קטנות ועניות. אנחנו איזשהו שברנו את הכללים בעולם הזה. אנחנו מדינה קטנה וחזקה. זה לא נבלע בקלות לעולם. יש ניצול שואה הצייר, שהכרתי כאן את הקרן שלו, שעוזרת לנו קצת בניצולי השואה בארץ. הוא היה במחנות השמדה בפולין. הוא ראה שם את החתולים ואת העכברים למכביר, והוא כתב בספרו משפט יוצא מן הכלל. הוא כתב, אני רוחש סימפתיה לעכברים, אבל אוכל אני נותן לחתולים. אני לא רוצה שיתנו לנו סימפתיה. אני רוצה שיבינו שאנחנו חזקים. זאת אומרת, לא אכפת לי שיתנו לנו סימפתיה, אבל שלא יתנו לנו רק סימפתיה. מפני שאנחנו חיים בעולם שאנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו, לא כמדינת ישראל ולא כמדינת הלאום של העם היהודי. אגב, חוק יסוד שאני התחלתי לגלגל אותו בכנסת שהייתי בה, לצערי קצת תקוע, אבל זה חוק יסוד שעבור יעבור. ישראל מדינת הלאום של העם היהודי. אני מאמין בזה, אני חושב שזו אמירה נכונה לעצמנו לפני אמירה לכל דבר אחר. אבל המחויבות הזו לעצמנו היא מסר שצריך לשדר אותו ולא לחשוש מלשדר אותו. העולם הזה למדינות קטנות וחלשות הוא רוכש סימפתיה, אבל זה לא מספיק לנו, לא כמדינת ישראל ולא כמדינה יהודית. ולכן החשיבות הכל כך גדולה להיות חזקים וביחד, נדמה לי שבצוק איתן, ואני ככה כבר מרשיתי לומר בדור אחרי, יותר זקנים שאנשים עם שיער לבן, כבר מעל 62, למרות שיש פה קצת יותר מבוגרים ממני, אבל בכל אופן, אני מרשיתי לומר שכבר ראינו כמה דברים בחיים, ואני אומר לעצמנו, בצוק איתן קרה משהו במדינת ישראל. גם אני הופתעתי, ואני חי ביטחון מגיל 18. משהו קרה במדינת ישראל, ואם אני יכול לומר, משהו קרה בעם היהודי בצוק איתן. הביחד שהיה בתקופה הזו של צוק איתן, הוא לא דבר שמה בכך. ראית אותו. מה היה אחרי? בילום.
ראית אותו, הרגשת אותו, נגעת בו. אני חושב שהעובדה הזו, שהעם הזה, יש לו את הביחד הזה, היא לא עובדה שהיא מובנת מאליה. לצערי לא ראינו את זה, לא בלבנון השנייה, ולא בעופרת יצוקה, ולא בעמוד ענן, לא ראינו את זה בהיקף שראינו את זה בצוק איתן. אני אומר לכם, אני זוכר אירוע או שני אירועים מאוד חזקים, כשהיה המהלך הקרקעי בעזה, בסוף השבוע השני, חטיבת גולני נכנסה לאזור המנהרות, באזור סג'עיה מול נחל עוז. בין החיילים שנהרגו, נהרגו שני חיילים שהם היו חיילים בודדים. אחד שון כרמלי מטקסס, והשני מקס שטיינגר מלוס אנג'לס. שון כרמלי היה אוהד של מכבי חיפה, והאוהדים חששו שבגלל שהוא חייל בודד, לא יגיעו אנשים להלוויה שלו. הם העבירו מסר בין האוהדים, ב-22 ביולי, בהלוויה של שון כרמלי, היו 20,000 איש. למחרת נקבע מרק שטיינברג בהר הרצל בירושלים, בהלוויה שלו היו 30,000 איש. בהלוויה של מישהו שלא הכירו, לא ידעו, רק שמעו שהוא חייל בודד. ואני אומר לכם שהמסר הכי חשוב בעיניי ברמה הלאומית, אם תרצו ברמה היהודית שלנו, מצוק איתן היה, שכשיש לך בישראל חייל בודד, הוא לא לבד. ומזה אני יוצא למעגל היותר רחב, כשאנחנו בישראל, בתוך האוקיינוס הענק הזה, של 500 מיליון מוסלמים, מתוכם 350 מיליון ערבים, שאהבה גדולה מצידם אלינו אנחנו לא מזהים. אני אומר לכם, התחושה הזו שאנחנו מדינה בודדת, היא בשום פנים ואופן לא אומרת שאנחנו מדינה שחיה לבד. והתמיכה, האהדה, הגיבוי שאנחנו מקבלים מהעם היהודי באשר הוא בקנדה, בצפון אמריקה, באירופה, באוסטרליה, אני אומר שהתמיכה הזו והאהדה הזו זה מכפיל כוח שאני מקווה שאנחנו נדע בישראל גם לעשות בו שימוש נכון וגם להכיר תודה נכונה לכל האנשים האלה שנותנים לנו את התמיכה ואת האהדה הזו. אז לכן כבוד הרב, בשבילי זו הזדמנות טובה מאוד כאן במקום הזה להגיד לקהל הקדוש הזה יישר כוח והרבה תודה על הכל. אבל שמעתי את אבנון רבינוביץ'
תוך כדי הדברים שלי, השאלות עסקו בירושלים ובמהומות בירושלים, הפרות הסדר, הפרות סדר זו מילה עדינה, בהחלט אירועים לא פשוטים. ירושלים רבתי, זה לא רק בשועפאט, זה לא רק הרכבת הקלה, זה בהר הבית, זה מהר הבית, מי שמכיר בהר הזיתים. בהחלט אירועים יומיומיים. ואני אגב קושר את זה למה שאמרתי קודם לכן. פלסטינים מתוסכלים מאוד מהעובדה שהם נמצאים היום בפינה הנידחת של העולם המוסלמי ובפינה הנידחת של העולם הערבי, כי העולם הערבי עסוק בדברים הרבה יותר רציניים מאשר הסוגיה הפלסטינית או הבעיה הפלסטינית. לעולם אין כל כך פתרונות לבעיות האחרות, גם אין כל כך פרטנרים לדבר על הבעיות האחרות. בעיראק אין באמת שלטון אפקטיבי, בסוריה אין שלטון אפקטיבי, בישראל יש שלטון אפקטיבי. הבעיה בירושלים היא גם בעיה מבחינתנו, מדינת ישראל, כשאנחנו מדברים על הפתרונות, או איך מתמודדים עם, אני לא יודע אם זה אינתיפאדה, כי אנחנו יודעים מה זה אינתיפאדה. חווינו שתי אינתיפאדות, אחת שהתחילה בדצמבר 87, אחת שהתחילה בספטמבר 2000, אנחנו יודעים מה זה אינתיפאדה. להבדיל אלף אלפי הבדלות זה כמו התקף לב. מי שלא חטף התקף לב לא יודע מה זה התקף לב. כשאתה פעם אחת חוטף את זה אתה מבין מה זה התקף לב. כל האחרים יכולים לנחש מה זה. אינתיפאדה אנחנו יודעים מה זה. אינתיפאדה מגיעה לשלב שבו אי אפשר לשלוט בה. זה כמו אש שיצאה מכלל שליטה, לוקח שנים להשתלט על זה. אני לא חושב שהמצב היום בירושלים הוא אינתיפאדה. ואתה מאוד להיזהר מנבואה שתגשים את עצמה, אנחנו מתחילים לקרוא לזה אינתיפאדה, מתחילים לפעול כנגד אינתיפאדה, ויש כלל ברזל בירושלים. בתוך ירושלים יש את המעגלים של המורכבות, לא רק מעגלים של קדושה, יש גם מעגלים של מורכבות. יש חיבור אבל בין מעגלים של קדושה למעגלים של המורכבות. לא בכדי המקום הכי מורכב הוא גם המקום הכי קדוש. הר הבית. האינתיפאדה השנייה לימדה אותנו שההרוג בהר הבית זה שקול להרבה מאוד הרוגים, אני אפילו לא נוקב במספר, במקום אחר. ובצדק, מערכת הביטחון, המשטרה בעיקר, למדה את הלקח. היא נזהרת מאוד בהר הבית. ויש כלים להתמודד עם היקף כזה של אלימות. צריך לזכור שירושלים היום זה למעלה מ-300,000 פלסטינים. אנחנו קוראים להם ערבים מזרח ירושלמים, או שמות שונים. 1,000 פלסטינים, הם רובם מכריע תושבי קבע בישראל, לא אזרחים, מחזיקים תעודות זהות ישראליות, אבל הם תושבי קבע, ומאוד נגישים, הם בתוך ירושלים, זה לא שהם צריכים להגיע לירושלים, הם בתוך ירושלים. מעבר לאלה שמגיעים לירושלים, חלק דרך המעברים וחלק בהברחות בתוך ירושלים. בסוף זה עניין של כמה מסה של כוח, בעיקר כוח משטרה, כי בירושלים לא עובד הצבא, כמה מסה של כוח וכמה מודיעין נקודתי יהיה אפשר להפעיל כדי להוריד את ההיקף הזה לרמה נמוכה, אני נזהר לומר נסבלת, כי נסבלת זה משנה בעייתית. הרכבת הקלה זה רק אלמנט אחד בתוך הסיפור הזה. אבל בהחלט סיפור שירושלים הוא רגיש מפני שבעולם יודעים לעשות הבחנה בין ירושלים לבין הר הבית. ואנחנו לעצמנו אומרים, מבחינתנו, מבחינת היהדות, המקום הקדוש ביותר ליהדות הוא הר הבית.
הכותל המערבי, אבל אנחנו יודעים בדיוק שבתוך הר הבית נמצא קודש הקודשים. אני שומע לעיתים אנשים אומרים, לאסלאם זה רק המקום השלישי בקדושתו. הרי הם אומרים, אולה על תחילתה נותנת לך על המים, על מסגרת אל-אקצא, זאת אומרת, הכיפה הקדושה מבין השתיים, מבין כיפת הסלע ואל-אקצא, אל-אקצא היא יותר קדושה, והשלישית מבחינת המקומות הקדושים באסלאם. אבל אם תשאלו מוסלמי, לאו דווקא פלסטיני, מוסלמי בסעודיה או בכל מקום אחר, הוא יגיד, רגע, רגע, אבל בירושלים, הר הבית, אל-אקצא, הוא המקום הראשון בקדושתו שלא נמצא בידיים מוסלמיות, מ-67. ומכאן הרגישות של האזור הזה. לכן הסיפור של ירושלים, ובתוך ירושלים הר הבית, זה סיפור אירועים, הפרות סדר. הייתי אומר גם קצת אירועים הרבה יותר קשים מהפרות סדר, זה לא רק אבנים, לפעמים זה אפילו קצת מעבר לזה, כולל טרור. זה דבר פרטי. אני חושב שהוכחנו בעבר שאפשר לפתור את הנושא הזה, אני משוכנע שיש כלים לפתור את זה גם היום. אני יודע שתגברו באופן משמעותי, בסוף זה עניין של, כמו שאמרתי, כמה מסה של כוח תהיה שם, כמה מודיעין יהיה שם, כדי בסופו של דבר להוציא מהשטח את האנשים שמעורבים בזה. אני לא נרתע מלהכניס 10,000 או 20,000 איש לבתי כלא. אף פעם לא ראיתי בזה בעיה. בזמנו אני זוכר, בקציעות היו 10,000 איש. ואמרו לי, לכמה אתה רוצה להגיע? אמרתי, כמה שנצטרך, נגיע. אין איזה קווטה, זה לא איזה משפט שאתה צריך לעצור. אבל בסוף יש איזה מסה קריטית, גם בפרות סדר יש מסה קריטית, זה לא שכל ילד קם בבוקר הולך לבצע הפרות סדר. זה לא כמו שבתקופת המתאבדים, כי הייתה ב-2002 הייתה רשימה שמית של למעלה מ-400 פלסטינים ביהודה ושומרון שעמדו, המתינו לתורה להתאבד. להתאבד בפיגוע אבל. למעלה מ-400 שמות, לא מספר, שמות. וזה היה נראה מספר, אני זוכר, אמרו, שמע, איך נתמודד עם זה? אמרתי, אחד-אחד. נעצור, אחד-אחד. עד שנגיע למצב שהרשימה הזו תתחסל. לצערי, חלק מהם הצליחו לבצע את הפיגועים. הרוב, לשמחתי, לא הצליחו. זאת אומרת, הלחימה בטרור, תראו, אני אומר לכם, מי ש הופך להיות מתוסכל מלחימה בטרור, שילך לעבוד בתחום אחר. בטרור יש הרבה סיכון, ובטרור יש הרבה תסכול, וצריך לסכל את התסכול והסיכון. אין ברירה אחרת. הרב עד הייתן את זה הרישור, כי אני לא הכי אסתדר עם זה. זמן מאוד מוגבל, רק תפירו שהשאלה היא באמת קשורה ל... מה עם סעודיה ערביה לכל העניין? אלא הם סונים, הם בעצם הרוב לכל האזור שם עם הסונים. הסונים מעיראק, הם מאותו הקלאן, מאותו המשפחה. השאלה היא מעניינת לגבי סעודיה, איפה היא ממוקמת? אני רוצה רגע לצאת מסעודיה ואני אחזור עוד רגע לסעודיה. באזור שלנו יש שלוש מעצמות מוסלמיות. מצרים, טורקיה ואיראן. ואני תמיד אומר, יש ארבע מדינות מפתח באזור שלנו להבין את הבעיות ואת הכיוונים. המדינה הערבית היא ישראל. עכשיו ככה, טורקיה, איראן היא מדינה מוסלמית, אבל אישית היא לא סונית, זאת אומרת, היא לא שייכת לרוב של האסלאם, והיא לא ערבית. טורקיה היא מדינה מוסלמית, סונית, אבל לא ערבית. ומצרים היא מדינה מוסלמית, סונית וערבית. מזה עיקר הבעיה. המצרים נהנים באופן אוטומטי מתמיכה של 350 מיליון ערבים.
האיראנים מנסים בכל דרך להגדיל את האחיזה שלהם בעולם הערבי. איך עושים את זה? לוקחים את ישראל, שמים אותה כמטרה, בונים שני פרוקסי, חשבלה מצפון, חמאס מדרום, ומגדילים את התמיכה של העולם הערבי באיראן, דרך המהלך הזה. הטורקים אגב ניסו גם לעשות משהו בזה, אברמר זה חלק מהסיפור, מי שזוכר גם ראש ממשלת טורקיה ניסה להגיע לעזה דרך מצרים, אבל המצרים לא בגלל ישראל, אלא בגלל מצרים, אמרו לו אתה יכול לנחות בקהיר, אבל לא מעבר לזה. הסעודים הם בכל אופן מדינה קטנה, הם רק 33 מיליון איש. צריך להבין, מצרים, כל מדינה מהשלוש האלה, מצרים, איראן וטורקיה, היא גדולה מישראל פי 10 באוכלוסייה. כל אחד בנפרד. בשטח, איראן זה פי 70 מישראל. מצרים זה פי 50 ומשהו. טורקיה זה פי 35 מישראל בשטח. סעודיה היא מדינה ענקית. היא מדינה מאוד עשירה, היא הקו, הלב של העולם המוסלמי. בכל אופן, שם זה ממש הקודש הקודשים של האסלאם נמצא שם. אבל היא מדינה שכולם בעולם הערבי יודעים ממש, זו מדינה מושחתת. לא שהאחרות הן מדינות צדיקות, אבל... מדינה אחרת, היא נחשבת ביניהם, הם מגדירים אותה מדינה מושלמת, מדינה מאוד עשירה, כמו המדינות המפרציות האחרות, והיא מדינה שמאוד מאוד חרדה לעצמה ולביטחונה. היא מדינה ענקית, זו יבשת ממש. והם נזהרים מאוד מלנקוט עמדה למרות שהם מאוד מקורבים למצרים. והסיבה הפשוטה, הם יודעים שבעת צרה מצרים היא בעלת הברית הכי רצינית שהם יכולים להישאר עליה. ולכן למשל אנחנו יודעים שהאיראנים ששוקדים על נשק גרעיני, כולל היום, הם לא ירדו מהאסטרטגיה של נשק גרעיני. וברור לחלוטין שאם הם יסיגו נשק גרעיני, סעודיה ומצרים, כסף סעודי, עוצמה מצרית, יקנו נשק גרעיני. לא חשוב מאיפה, מצפון קוריאה, מפקיסטן, יסיגו נשק גרעיני, ואימא. סעודיה היא המממנת, היא התומכת, אמרתי קודם, נתנו 12, ארגנו 12 מיליארד דולר למצרים בתוך שבוע. אבל היא מסתכלת בזהירות מאוד על הדברים. סעודיה היא מדינה שלא מכירה מלחמות, אין לה ניסיון מלחמות, יש לה צבא ענק, יש לה נשק, ארסנל נשק בסדרי גודל דרמטי. המכירות של האמריקאים לסעודיה הן דרמטיות, בכל מיני מידה. הם לא השתמשו בזה אף פעם. אני לא יודע לומר איך יראה הצבא הסעודי, אף אחד לא יודע לומר איך יראה הצבא הסעודי ביום פקודה. הם עכשיו, הייתה להם בעיה באביב הערבי, הם פלשו לבחריין, כי בחריין היא נקודה במפרץ, שמעט סונים שולטים בהרבה שיעים, אירוע חריג. אבל לא ממש במלחמה. יש כאלה שאומרים שסעודיה במלחמה תהיה כמו הצבא העיראקי היום מול דאעש. שזה כמובן איום בקנה מידה אחר לגמרי. יבש לי מדינה, יבשת שבעצם האמריקאים עם אחיזה קרקעית מאוד דרמטית שם. אם סעודיה קורסת, אנחנו במציאות אחרת לגמרי. העולם המערבי, שלא לומר העולם הכלכלי, במציאות אחרת לגמרי. ויש בסעודיה לא מעט גופים בעייתיים. הם היו מאוד מודאגים כשהאחים המוסלמים עלו במצרים. כי יש אחים מוסלמים בסעודיה במספרים גדולים מאוד. מספרים גדולים מאוד, לא קוראים לעצמם אחים מוסלמים, קוראים להם אבא מערוף ודאי אלמונקה. שם ארוך, אין לו קיצור. אבל במילה אחת, במשטרת המוסר, פחות או יותר. שם הם עוצרים אותך מותח, אם אתה נוהג, אם את נוהגת במכונית,
אם את הולכת ברחוב, לא מלווה בבעלך או בבן משפחה מדרגה ראשונה, מעל גיל 18, את בבעיה. זאת אומרת, על הגבול של מותר ואסור מבחינה חוקית, והם אבל שומרים על איזושהי עמדה כאילו מהצד, משקיפים על הסיפור מהצד, נזהרים מאוד מלהיות מעורבים. אגב, עם איראן הם מנהלים שיח ושיג בדיוק באותה נשימה שהם מנהלים מולם מאבקים עם מרפקים. הם מבינים את מיקומם ואת מעמדם, ובעיקר לא רוצים לסכן את אושרם, ויש להם הרבה. אם אתה יכול לגעת במערכת היחסים של ישראל עם ארצות הברית והמעורבות שלה במזרח התיכון, איפה אנחנו עומדים מהדבר הזה? זה נראה כאילו זה הולך. בעולם הזה, בניגוד למשפטים ששמענו כשהיינו צעירים, אפילו כשאני הייתי צעיר, משפטים ולא ספקו שום, עם לבדד ישכון, בגויים לא התחשב, חשוב מה היהודים יעשו לו, מה הגויים יגידו, כל מיני משפטים כאלה שכילדים למדנו, גדלנו על זה. אנחנו לא בעולם הזה. העולם הוא כפר גלובלי, קטן. הכסף הפרטי בעולם הוא רב יותר מהכסף הממלכתי. ובלתי אפשרי, בוודאי מבחינתה של ישראל, בלתי אפשרי לקחת סיכון ולומר אנחנו עדי בודד, נגן על עצמנו, נלחם על עצמנו וכו'. אני לא רוצה להיכנס לניתוחים היסטוריים, אבל אנחנו במדינת ישראל יותר שנים היינו בגלות מאשר היינו במדינה בארץ ישראל. ואנחנו נוהגים לעטוף את זה במשפט המאוד מוכר לכולנו, חרבה ישראל בגלל שנאת חינם. אני לא יודע מה זה שנאת חינם. אני יודע מה זה מנהיגות. כשמנהיגות נכשלת בקבלת החלטות, בשיקול דעת, אתה יכול להגיע עד כדי גלות. תרגלנו את זה. תרגלנו את זה. אומנם לפני 2000 שנה, אבל תרגלנו את זה. אלי ויזל, שפרופסור אלי ויזל, ניצול שואה, חתן פרס נובל, באמת איש מאוד רציני, הוא נשיא כבוד של הקרן של רווחת נפגעי השואה בישראל. הסכים לבקשתי להיות נשיא כבוד של ידידי הקרן. הוא סיפר לי שבשיחה שלו עם נשיא ארצות הברית, שאל אותו נשיא ארצות הברית, תגיד אלי, מה זה מדינת ישראל בשביל העם היהודי? ופרופסור ויזל אומר לי, חשבתי קצת ואמרתי לו, אדוני הנשיא, לולא הייתה קמה מדינת ישראל לפני 60 שנה כשזה היה, עם ישראל היה יכול לשרוד בגולה עוד 2000 שנה. אבל מרגע שקמה מדינת ישראל ב-48', אם חס וחלילה המדינה הזו תושמד, אני צופה סכנה גדולה מאוד לעם היהודי באשר הוא. תשמע, כשזה משפט כזה בא מפי של פילוסוף, פרופסור, איש מאוד מחכים ומרשים כמו אלי ויזל, אנחנו צריכים לחשוב חשיבה מאוד מאוד קיומית, לא רק אסטרטגית. בעולם הזה אתה מוכרח להיות מחובר למעצמה נורמלית. יש מעצמות בעולם, אין הרבה נורמליות. ואני אומר לעצמנו, צריך להיזהר מאוד באמירות, צריך להיזהר מאוד. לפעמים אתה
לא תצטער על דברים שלא אמרת. ואני יודע שבמזרח התיכון מקובל לומר, לא משלמים מכס על מילים, אז אפשר לדבר. צריך להיזהר בו. אנחנו באמת נהנים מאז האמברגו הצרפתי ב-67, אחרי מלחמת ששת הימים, אנחנו נהנים מידיד אסטרטגי בדמות ארצות הברית, שזה לא מובן מאליו למדינה כמו מדינת ישראל לזכות בכזו תמיכה, בכזו אהדה, ולא הכל בא רק בגלל יהדות ארצות הברית. ארצות הברית כמדינה, כמעצמה, גם מזהה את הנדבך האסטרטגי הבינלאומי שנקרא מדינת ישראל, בוודאי כשאנחנו מדברים על מה שתיארתי בארבע השנים האחרונות, אז אתה מבין שישראל היא אי של יציבות באזור של אי יציבות. ואני אומר, לפעמים אנחנו קצת שומעים התבטאויות, אמירות, אני חושב שחלק מהן היו צריכות מושתקות על ידי מי שאומר אותן. זה לא מובן מאליו שארצות הברית תומכת בישראל. ואמרתי קודם לכן, אנחנו שברנו את כללי המתמטיקה. וכשאתה מסתכל על נתתי את ההשוואות קודם לכן ביחס למצרים, איראן וטורקיה, אז אמרתי, פי 10 מאיתנו באוכלוסייה ופי 35 עד 70 בשטח, אבל ישראל ב-GNP, בתוצר הגולמי לנפש, אנחנו פי 3 או פי 5 מכל אחד מהמדינות האלה בנפרד. זה בטח מרגיז גם אותם, אבל זה מעיד גם על מי אנחנו. אני בדקתי במשרד הפטנטים בארצות הברית את מספר הפטנטים שנרשמו משנת 2000 עד סוף 2013. אמרתי, בואו נראה ככה איך זה עובד. מצרים רשמה 100, סליחה, איראן רשמה 100 פטנטים. ב-13 שנה, 100 פטנטים. מצרים רשמה 150 פטנטים. טורקיה רשמה 350 פטנטים. אתם יודעים כמה פטנטים רשמה ישראל? 20,119 פטנטים. זאת אומרת, תבינו שזה משהו בכללים לא עובד. אנחנו קיימים 67 שנה עוד מעט. מתוך 250 זוכי פרס נובל בעולם, המדינה שהיא פרומיל וחצי, אנחנו פרומיל וחצי בעולם, באוכלוסייה. אנחנו 1.5% מזוכי פרס נובל, 12 מתוך 850, פי 10 בנובל, ביחס לגודל שלנו באוכלוסייה. לצערי באוסקר אנחנו פחות טובים. אני זוכר שהיה סרט שומרי הסף, שהייתה לי גם ראיינו שישה ראשי שב"כ לשעבר, והוא עלה לחמישייה הסופית שם. אז הבמאי, המפיק של הסרט, של הסרט הדוקומנטרי, דרור מורד, התקשר אליי איזה שבועיים לפני זה, יש בניו יורק, שבוע, שבועיים לפני האוסקר, יש אירוע מקדים, ויש מבקרי קולנוע שבוחרים את הסרטים הטובים ביותר. אז הוא התקשר אליי בבוקר מוקדם, הוא אומר לי, אבי, שמעת מתוך 60 מבקרי קולנוע, 53 מבקרי קולנוע בחרו בשומרי הסף לסרט הדוקומנטרי הטוב ביותר של השנה. אמרנו, מזל טוב, congratulations.
הוא לזה כל מה שיש לך להגיד? אמרנו, דרור, זה שש בבוקר בארץ. אני הערת אותי משנה. הוא אומר, לא יודע, מה ששבת לשנה, זאת אומרת, יותר יצירתי. אמרתי, שמע, יצא היצירתיות מתחילה בשבע, אני מזה מודה. הוא אומר, נשמע, תגיד משהו, זה אירוע דרמטי. אמרתי, שמע, דרור, שלח לי את השמות של השבעה שלא בחרו, אני אתאפל. נכון, אין לי.
אני נולדתי באשקלון. נולדתי בבית. אמא שלי לא הגיעה לבית חולים, אתה יודע למה? מה זה, עוד יותר זמן. תודה רבה.